שאחראי על הקיבוץ הלך מפה שאחראי. אחרי צהריים ראינו פתאום משהו מוזר, שער דרומי של הצף, ובדרך כלל סבור מבחינה ביטחונית, אמרנו שאיתמר מגיע לביקור בנירון. אישיות לא רצויה! אנחנו לא רוצים פה את השר בן גביר! כנגד רצון תושבי הקיבוץ. בעצם לנו חברים במשמרת שלו, הוא הבטיח לנו עוצמה יהודית, ובפשיטת רגל אנחנו פצועים! אנחנו עם דם! עם דם בבתים! ודם בנשמות שלנו, כולם פה שבורים! למה הוא צריך לבוא לרקוד על המתים? האדמה על הקבר עוד לא התייבשה! לא היה דבר כזה! ארבעה בני משפחה ביחד! קבר אחים, אנחנו בשואה שלא זיהו גופו! עוצמה יהודית! רון באט, מי שאחראי על הקיבוץ, הוא נתן הוראה לקצין התורן לסגור את השער. למרות ההתנגדות של חברי הקיבוץ, הוא נכנס עם פמליה ענקית. ובפנים! ובפנים הפחדן הקטן! הנה הוא פה, פה. אמרו לי שלא ייכנס לקיבוץ! אמרו לי שלא ייכנס! אתם עושים מכסה? רצו את החברים במשמרת שלכם! זה לא עוצמה יהודית! זה עבריינות! זה פשע! אתם עבריינים שלכם! ממשלה עבריינית! בושה! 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 בושה!